אני מבקש בראשית דבריי להודות, לברך על הודעת הממשל האמריקני בוושינגטון. אני שמח שג'ייסון גרינבלט, שליחו של הנשיא טראמפ, הבהיר באופן ברור שהחמאס חייב להתפרק מדשקו, להכיר בישראל ולקיים החלטות בינלאומיות קודמות. כן, הם הבהירו שכל ממשלה פלסטינית צריכה להיות מחויבת לעקרונות הללו. אנחנו רוצים בשלום. אנחנו רוצים בשלום אמיתי. ודווקא משום כך, לא ננהל מסע ומתן עם ארגון טרור בתחפושת מדינית. אתם חושבים שהם שמעו אותי שם? עכשיו, אני מבקש כאן קודם כל לברך אתכם, את כולכם, בראשם את שר הבינוי והשיכון יואב גלנט ורעייתו, את שר ההגנה, הגנת הסביבה ומורשת ירושלים, דואג למורשת במקומות אחרים, זאב אלקין. שני השרים הללו תרמו רבות לאירוע הזה, לא רק לאירוע, למה שאנחנו הולכים לציין כאן ולהחלטת הממשלה שאתייחס אליה בהמשך. ראש מועצת זיכרון יעקב, זיו דשא, שמח לראות אותך. בני משפחת אהרונסון, נכבדי המועצה וידידים רבים שאני מכיר אותם ומוקיר אותם במשך שנים רבות, מהעיקרים ועד העיקרים, באלף ועד עין, אבל זה אותו הדבר. בנאומי בעצרת האום לפני חודש אמרתי מסר חד וברור לאומות העולם: אורה של ישראל לעולם לא יכבה, נצח ישראל לא ישקר. ארבע מילים שמבטאות את העוצמה המיוחדת של עמנו לאורך תולדותיו. ארבע מילים שהיו תמצית הדרך של חבר ארגון נילי. בימים של סבל היום, של מצוקה נוראה ליישוב העברי בארץ, בשעה שהשלטון העות'מאני העריץ רמס ברגל גסה את כל נתיניו ובייחוד את היהודים, והגלה את תושבי יפו, הגלה, הוציא אותם, הרחיק אותם לפתח תקווה, ומי יודע מה היה מתרחש הלאה. באותם ימים קשים קמה חבורת צעירים עזי לב ועשו מעשה: אהרונסון ופיינברג, לישנסקי, אבולעפיה, בלקין, שמות שמרטיטים לבבות. כל מי שמכיר את הסיפור נפעם מהגיבורים הללו. כי במקום להיכנע לפחד, הם הפגינו תעוזה. במקום לשקוע בייאוש, הם גילו תושייה. רוח מיוחדת מנשבת כאן בזיכרון יעקב, בבית הזה, בית משפחת אהרונסון. רוח שמזגה גאווה יהודית וציונית עם חינוך הומניסטי רחב. לאהרון אהרונסון היו אלפי אלפי ספרים. כשאתה עובר בספרייה שמקצתה נראית כאן, אתה רואה את מורשת ישראל, את תולדות ישראל ואת תולדות האנושות, תולדות הסיביליזציה. פשוט לראות את ההשכלה הכבירה הזאת. וקראתי לא מזמן ביוגרפיה מרתקת של בכור הבנים, אהרון אהרונסון, אחרי שקראתי את יומנו, שאף פעם לא נרגעתי אחרי שקראתי את היומן המופלא הזה. איזה רוחב אופקים היה לו, איזה שיעור קומה. הוא היה אגרונום מכונן, מדען נערץ, כבר בגיל 30, בשנות ה-30 לחייו. הוא גילה את אם החיטה, דבר שתגלית שהזינה מיליונים ברחבי העולם, אבל בד בבד הוא היה הוגה דעות פוליטי ומדינאי ומנהיג מוכשר מאין כמוהו. אני בטוח שאלמלא נהרג בנסיבות טרגיות ב-1919, הוא היה מבסס את מעמדו כאחד מהמנהיגים החשובים של עמנו במאה ה-20. אין לי צל של ספק, וייתכן שהיה, אילו היה חי, בגלל הקשר המיוחד שהוא רקם עם אנשים כמו מרק סייקס ואחרים, ייתכן מאוד שהוא היה יכול לשנות את מהלך ההיסטוריה ולהביא להקמתה של מדינה יהודית, כפי שהוא חשב, אחרי הניצחון על הטורקים
לפני מלחמת העולם השנייה, מה שהיה משנה את כל גורל העם היהודי. אבל הגורל אמר, פקד אותנו שעבדנו אותו, איבדנו אותו, והגורל אמר, פקד לא רק אותו, אלא את כל אחד מאנשי נילי. הטרגדיה של אחותו שרה, שרה אהרונסון גיבורת נילי, שאנו מעלים את זיכרונה היום, ממחישה זאת. עוד לפני שהתגבשה חבורת נילי, שרה התבלטה בלהט הלאומי שלה. לאחרונה ראיתי מכתב שהיא כתבה יחד עם אחותה רבקה, אתם רואים אותה כאן, ב-1906, שתי נערות צעירות. הם כתבו מכתב לאליעזר בן יהודה, והודו לו בחום לב, בחום, על פועלו להחייאת השפה העברית. ובן יהודה פרסם את הדברים בעיתונו השקפה, והוא השיב להם במחמאה. כמותכן תרבנה בנות בארצנו. עשור לאחר מכן, נרתמה שרה במלוא כוחה לפעולת הריגול של רשת נילי לטובת הבריטים. בערה בה השאיפה לסלק את השלטון הטורקי מן הארץ, השלטון השנוא והעריץ, ובכך להשאיר את הדרך, להכשיר את הדרך לישועת ישראל. אני חייב להגיד לכם שהבריטים עצמם, כשקוראים את התעודות אחרי מלחמת העולם הראשונה, הבריטים עצמם חלקו שבחים עצומים למודיעין שהביאו אנשי נילי. הם הגדירו את אהרון אהרונסון כסוכן המודיעין החשוב ביותר שלהם בזירה, ואחד הסוכנים החשובים ביותר בכלל במלחמת העולם הראשונה, שנתפרסה על יריעה רחבה מאוד. הם העריכו שהמידע שמסרו אהרונסון וחבריו הציל את חייהם של אלפי חיילים בריטים ועזר להם לנתב את המסלול לניצחון ולכיבוש הארץ. אנשי נילי תוך סיכון עצמי גם הבריחו סכומי כסף גדולים לארץ שהקלו ליישוב היהודי הקטן שהיה במצוקה גדולה מאוד. הם פרסמו את סבלם של בני היישוב העברי בחוץ לארץ כדי לגייס את דעת הקהל הבינלאומית נגד השלטון הטורקי. אבל היה להם עוד הישג חשוב שאנחנו מציינים בימים אלה, משום שהפעילות של נילי תרמה להידוק הקשרים בין הציונות לממשלת בריטניה, שפרסמה את הצהרת בלפור לפני 100 שנים. לאהרון אהרונסון הייתה השפעה עצומה. ציינתי את מרק סייקס, חשוב להבין. מרק סייקס ואורמסבי גור ואחרים. הם פגשו בקהיר, שאליה הגיע אהרונסון בדרך פטלטלה. הם אמרו שהם פגשו יהודי מסוג שהם לא פגשו אף פעם. הם השתאו מהידע שלו, מהבהירות שלו, מהתקיפות שלו, וזה השפיע עליהם. מרק סייקס היה המזכיר של הוועדה בת 5 אנשים, שכללה גם את לויד ג'ורג' ואת ארתור בלפור, שניסחה את הצהרת בלפור. ולכן הזכויות שלהם עצומות, וצריך להבין שבמשך כל שנות המלחמה הם פעלו בהקרבה עצמית עילאית. כך גם שרה. גם כשהיא נתפסה על ידי הטורקים והונתה כאן באכזריות, היא לא הסגירה את סודותיה. בכל זיכרון שמעו את צעקותיה וזעקותיה מול העינויים הנוראים, אבל היא לא נשברה. גופה היה רצוץ ושבור, אבל נפשה נותרה חופשייה. הנה המילים האחרונות שלה, לפני ששלחה יד בנפשה. הן תבועות בחותם נצח. הארץ הזאת היא מולדתנו ושלנו תהיה. ראיתי שרה סיפרה לי שהיא נושאת בגאווה את שמה גם בגלל שרה אהרונסון. איך לא? בזכות הגיבורות הללו והגיבורים הללו ואלה שבאו אחריהם, כי הם פרסו נתיב לרבים אחרים, בזכותם יש לנו תקומה. שרה אהרונסון וחבריה צעדו בדרך רבת סכנות וקורבנות, אך מעשיהם צלחו.
עצמאות ישראל היא הגשמת חלומם. מורשת נילי חיה וקיימת, וחשוב שהיא תעבור מדור לדור. אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, עמד בקשר עם משפחת אהרונסון, כפי שגילו לי מסמכים שהראו לי ממוזיאון נילי כאן. ב-1938 המליץ המשורר שאול צ'רניחובסקי לאלכסנדר אהרונסון, לאחיהם של אהרון ושרה, שגם הוא בתמונה כאן, הוא המליץ בפניו לקבל את אבי לשיחה. הוא ציין לשבח את כישוריו הספרותיים. ואכן השניים, אלכסנדר אהרונסון ואבי, נפגשו ושוחחו על תיעוד תולדות נילי. אני שמח על כך שנפלה בחלקי הזכות, זכות גדולה, להמשיך את מפעל ההנצחה לאותם לוחמי חירות נפלאים. לפני הכל, אני מצפה שכל תלמידי בתי הספר בישראל יכירו את תרומת נילי לקוממיות האומה. בישיבת הממשלה שקיימנו השבוע, אישרנו הקצאה מיוחדת של 10 מיליון שקלים לאתרי המורשת שקשורים בנילי. וגם ההחלטה הזאת תעצים את פעילות הזיכרון לאותן דמויות כבירות. במשך שנים התעלמו ואף נידו את אנשי נילי. אני חושב שזו בושה, כפי שאמרתי לך, השר גלנט, לפני רגע, ואתה אמרת לי, ואני גם מסכים עם זה, שזו זכות ענקית לנו, לכולנו, לשנות את פני הדברים. אנחנו נחליף את כפיות הטובה בהכרת תודה. אנחנו ננציח את נילי כחוליית זהב בשרשרת הגבורה שהביאה פדות לעמנו וריבונות למדינתנו. יהי זכרם של שרה אהרונסון וכל אנשי נילי ברוך לעד. Yeah.